וואו, מה זה? אני אדם העתיד. מה? אני עדיין תינוק בעתיד? אתה מספר לי? בוא, מה הדבר שאתה הכי הכי אוהב? במבה. מה עוד? עוד במבה. ולא חשבת לשלב. קבל, במבה במילוי קרם במבה. אתה גאון. אני יודע. מישהו פה עף על עצמו. במבה במילוי קרם במבה. יותר טעים מאי פעם. זה טוב, זה אוסם.